עומדת תוכנית הדגל הכלכלית של שר האוצר משה כחלון להורדת מחירי הנדל"ן, תוכנית מחיר למשתכן. דוח חדש של מרכז המחקר והמידע של הכנסת מראה כיצד התוכנית תוקעת את הזוגות הצעירים ואף יכולה דווקא להוביל לעליות מחירים. מחצית מהדירות ממתינות להיתר בנייה וזוגות יחכו לפחות 3 שנים מהזכייה ועד הכניסה לדירה. הדיווח של כתבתנו לענייני כלכלה, ליאור קינן. פה אנחנו רואים בעצם את הרישום הראשוני לזכאות ורכישת דירה. שנתיים חלפו מאז שארבל ובת זוגו נרשמו לתוכנית מחיר למשתכן, הוציאו תעודת זכאות והחלו לחלום על רגע קבלת המפתח לדירה החדשה. חצי שנה אנחנו מחכים בעצם לכנס הזוכים בשביל לבחור דירה, עדיין לא קיבלנו תשובות. הרבה לא לבד, שימו לב כמה רחוקים מחלום הדירה רוב הזוגות שזכו בהגרלות. רק שליש מהדירות קיבלו עד כה היתר בנייה מלא, כמעט 10,000 נוספות קיבלו היתר בתנאים, אבל לפי דוח חדש של מרכז המחקר והמידע של הכנסת מלפני יומיים שאנחנו מפרסמים כאן הערב, כמעט מחצית מהדירות, 27,158, קיימות כיום רק על הנייר, וטרם הוגשה לגביהן בקשה להיתר בנייה. הרבה פעמים יוצא מכרז, מפרסמים על סטייה, בפועל אין אפשרות לקבלנים לקבל היתרים ולבנות את הפרויקט. חשבנו שזה ייקח משהו כמו שנתיים. היום אני קונה גם 4 שנים, אבל אני לא יודע אם זה יספיק. במקרה של שלומי, שזכה בדירה בראשון לציון לפני קצת יותר משנה, ההתרגשות הפכה מזמן לתסכול על סף ייאוש. אנחנו לא יודעים באיזו דירה כל אחד זכה, כמה חדרים, באיזה מחיר, האם נוכל בכלל לעמוד במחיר? לפי הדוח, ב-2017 נמסרו 200 דירות בלבד לזוכים, ב-2018 כ-1,500 דירות, וגם הצפי לשנים הקרובות לא מזהיר. 4,300 דירות צפויות להתאכלס בשנה הבאה, 4,200 ב-2020 ומשום מה רק 1,000 ב-2021. אז כשימלאו 6 שנים להבטחות של כחלון לפתור את משבר הדיור, 11,200 דירות בסך הכל יימסרו לזוכים. על פי הדוח, משך הזמן בין הזכייה לבין האכלוס ימשיך להיות 3 שנים לפחות. החסרונות המהותיים הם לוחות הזמנים שבהם אנחנו רואים פרויקטים שלוקח להם הרבה יותר זמן להבשיל, וזמן משמעותו כסף. אם היינו יודעים כמה זמן זה ייקח ואיזה דירה נקבל בסוף, אז יכולנו לעשות חישוב כלכלי של מה כדאי, אולי כדאי לפנות לשוק הפרטי. מחברי הדוח של הכנסת מתריעים, מצב זה מעלה את השאלה האם זוכים הרואים את משך הזמן עד לקבלת הדירה לא יוותרו על זכייתם וירכשו דירה שלא במסגרת תוכנית מחיר למשתכן, תופעה שתוביל להגדלת הביקושים ועשויה להצית גל חדש של עליות מחירים. זה הוציא את אלפי רבבות אנשים משוק החיפושי הדירות. זה מחירים כבושים שמתפרצו בשנה, שנתיים הקרובות, ויהיה חמור ביותר. כותבי הדוח מעלים את השאלה האם לא ניתן היה להשקיע את 5.5 מיליארד השקלים שעלתה עד כה תוכנית הדגל במהלכים אחרים שהיו משיגים ירידה ניכרת יותר במחירי הדירות. בינתיים השנים עוברות, מחירי הקרקעות, מחירי הנכסים עולים, והחלום הזה לדירה רק הולך ומתרחק. שלומי וארבל יכולים להתנחם אולי בצרת רבים של עשרות אלפי זוגות שבנו על ההבטחות של כחלון לדירה, הבטחות שבגינה נבחר בבחירות הקודמות וקיבל את תיק האוצר, אבל עכשיו יעמדו למבחן בקלפי. ליאור, ערב טוב. ערב טוב. אז תראה, פרסום הדוח הזה הוא מקרי, אבל אין ספק שהתזמון הזה לא בדיוק משמח את משה כחלון. בהחלט לא משמח, תכף תשמיע את תגובת מטה הדיור ותביני עד כמה היא חריפה, וכנראה הפרסום הזה לא משמח אותם בתזמון הזה. בואו אני אוסיף קודם כמה נתונים מתוך הדוח, כמו לדוגמה העובדה שמציינים שם שהמדינה העריכה שההנחה לכל דירה תהיה בערך 200,000 שקלים, בפועל בגלל פערים גדולים בין המרכז לפריפריה, ההנחה היא אפילו 290,000 שקלים, כך שעלות התוכנית היא 17 מיליארד שקלים, שווי ההנחות שיינתנו לזוכים, וזה רק עד כה. שמענו כבר את התהייה האם ההוצאה העצומה הזאת מוצדקת. נציין שבדוח גם נכתב שיש זוכים שרוכשים דירות בפריפריה שהן בסבירות גבוהה להשקעה, וזה עשוי להשפיע על שוק השכירות בפריפריה בשנים הקרובות, וגם התייחסות לכך שחלק מהדירות הן גדולות ויקרות, ובכלל לא מתאימות לזוגות צעירים. עכשיו בואי נשמע את התגובה. הם אומרים, הנתונים שגויים וסותרים לחלוטין את הנתונים הנמצאים בידי מטה הדיור הלאומי, משרד האוצר, משרד השיכון והלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. לדוגמה, כמות מסירות עד 2021 היא צפויה להיות כפולה לכל הפחות, וכאן הרשי לי להעיר שהנתונים בדוח לקוחים מאותם גופים בדיוק. אז אם הם שגויים, יתכבדו מטה הדיור והמשרדים השונים לעדכן את הנתונים. בשנה האחרונה ירדו מחירי הדיור ב2%, ירידה שנתית ראשונה מזה עשור. האינטרסנטים שנהנו מעליות המחירים במשך שנים מנסים להכפיש את התוכנית בכל דרך, אך היא תלך ותתרחב, כך אומרים במטה הדיור.
ליאור, תודה רבה.